טוב, אז תודה רבה שאתם מצטרפים אלינו, ובייחוד תודה רבה לאורחת שלנו, לפרופסור חנה קרונפלד מאוניברסיטת קליפורניה בברקלי. יש לנו הזדמנות נדירה, ממש, לשמוע כאן את חנה. בעיניי חנה היא אסכולה של אישה אחת. היא הצליחה לעצב מחדש את פני המחקר של הספרות העברית, דווקא בשבטה בברקלי. זה מתבטא גם בהיבט כמעט סוציולוגי של תלמידים שלה שמחזיקים היום במשרות החשובות ביותר בתחום הזה, מי שלמדו מפיה ומיישמים את התורה שלה. אני עצמי, אם יותר לי, מחשיב את עצמי כתלמיד של חנה, תלמיד עקיף, למרות שלא כתבתי אצלה את הדוקטורט, אלא אצל תלמיד שלה, אצל פרופסור מיקי גלוזמן. אז גם בהיבט הסוציולוגי, ובראש ובראשונה גם בהיבט המקצועי עצמו. השילוב שהיא הראתה את הדרך אליו, של מחקר חיוני עם תיאוריה, של קריאה קרובה ורגישה מאוד של טקסטים, עם קונספטואליזציה והמשגה, הוא ממש מגדלור לכל מי ש... עושה עבודה רצינית בתחום שלנו. בין התפיסות שמזוהות מאוד עם חנה, תפיסה קולית של היידיש והעברית, תפיסה של שתי התרבויות האלה כתרבות יהודית אחת, מה שהיום אולי עשוי להראות לנו מובן מאליו, אבל במשך שנים לא היה כך, והסכר הזה נפרץ הרבה הודות לה, מחקר של חנה, וכמובן חנה היא עצמה תלמידה בהיבט הזה של בין השאר פרופסור הרשב ורבים וטובים. חנה גם עודדה את היציאה מתוך איזו תפיסה, הייתי אומר, מאוד גברית של של מחקר הספרות העברית, שרואה בכל דבר מרד והתנגדות של בנים לאבות, ובמקום זה בין השאר הציעה את מה שנקרא תיאוריית החבל, או הפקעת, the rope theory, שתופסת את המגעים בין היוצרים, גם בתוך אותו דור, ודאי בין דורות שונים, בצורה הרבה יותר עדינה, דבר ראשון, והרבה יותר משוכללת, והרבה יותר מורכבת, כמו שהחיים עצמם הרבה יותר משוכללים, מאשר רק בנים שקמים על אבותיהם. אנחנו כאן היום באמת באירוע יוצא הדופן הזה נזכה לשמוע מפי חנה על יצירתו של עמיחי במסגרת הסדרה שלנו, שעמיחי הוא כמובן ממש אחד הגיבורים המתבקשים של הסדרה, כאשר דוקטור נעמה טייטלבאום קרי ודני הקר פנו אליי וככה סרטטנו ביחד את נבחרת החלומות של הסדרה, אז העזתי לבקש שנפנה לפרופסור קרונפלד מתוך מחשבה שהיא לא תוכל להתפנות, והנה, הודות לאילוצים האלה של הזום וכן הלאה, אנחנו זוכים לשמוע אותה. חנה תמיד הייתה מומחית לשירת עמיחי ויצירתו בכלל, אבל כאשר היא פרסמה את הספר שלה על יצירתו, שיצא בהוצאה לאור של אוניברסיטת סטנפורד, The Full Severity of Compassion, The Poetry of יהודה עמיחי, לפני שנים אחדות, זה ספר שבעיניי ממש פרץ דרכים חדשות בהבנה של כתיבת עמיחי, של המעמד שלו בתרבות שלנו, ויותר מזה, עם כל זה, שזה ספר שמוקדש כולו ליוצר אחד, זה מסוג הספרים שאחריהם מחקר ספרות בעברית נכתב אחרת. אז אני מודה מאוד לך נעלה על הסכמה שלה, וכמובן לדברים שנשמע מפיה כעת. גדעון, אני כל כך מודה לך על הדברים המוגזמים, אבל ממש ממש מחממי הלב האלה, ותודה תודה לדני ולנעמה שהזמינו אותי. אני מדברת היום על מגדר ודיאלוגיות, או דיאלוגיות ומגדר בשירת עמיחי, וכמו שתראו, חלק מהדיאלוגיות היא לא לומר הכל. אז אני אפתח בשיר
פחות ידוע של עמיחי, למרות שהוא יצא בספר השני שלו, שרוב דבריי היום יהיו מוקדשים לו, והשיר הוא מרובע. אני כבר מתפתה לומר משהו עליו, אני לא אמר דבר, מתוך מחזור המרובעים הראשון שלו בזווית ישרה. ודני, אם אתה מוכן להעלות את השיר הראשון על המסך, תודה. בשר הנשיקות בעולם, קטן בין שטחי אבן, ואכזר. לכן הולך ליבי יד ביד עם הלב הזר. הפה הפתוח, ייתכן והוא צועק, ייתכן ושר. לכן הולך ליבי יד ביד עם הלב הזר. תודה דני. בספרו על דוסטויבסקי, מיכאיל בכתין כותב, ושוב זה חלק של בכתין שלא קוראים, ציטטה, כל מחשבה חובה את עצמה מלכתחילה כתגובת נגד בדיאלוג בלתי גמור. היא חיה חיי מתח על גבול מחשבתו של מישהו אחר, על גבול תודעתו של מישהו אחר. סוף ציטוט. הדיאלוגיות של בכתין הובנה לעתים קרובות מדי כפלורליזם סנטימנטלי נוסח I'm okay, you're okay של ספרי עזרה עצמית אמריקאים. חשוב לי להדגיש בפתח דבריי שהדיאלוגיות בשירת עמיחי ובתפיסת העולם השירית שלו, כמו אצל בכתין, מהותה היכולת להבין ולכתוב את שפת האחר, בלי להעמיד פנים שהיא שפתך, בלי לטשטש את ההבדלים ביניהן או את המתח שההבדלים אלה מייצרים. כפי שזלי גורביץ' הראה במאמר מבריק על בכתין, דיאלוגיות משמעה גם היענות לשתיקות שבין לבין. היא אמנם בונה גשר לשוני בין אישי, אך זהו גשר, ואני מצטטת, שהוא גם בקע. פתח שהוא גם קרע, סוף ציטוט. בדיוק פתוח, סגור, פתוח, כשם ספרו האחרון של יהודה עמיחי. ואני אגיע לספר הזה בסוף דבריי, אבל רוב הדברים יהיו על השירה המוקדמת, על שנות ה-50, כמו שהסדרה הזאת ביקשה ממני. בעיקרה דיאלוגיות היא סירוב לתפיסה דיכוטומית המחלקת את הלשון ואת העולם לניגודים בינאריים, דבר שהיהדות ממש טובה בו, אך היא גם דחיית פתרון דיאלקטי סטטי המשלב תזה ואנטיתזה בפתרון סגור של סינתזה, והמרקסיזם טוב בזה ועמיחי דוחה את שניהם. הדיאלקטי אצל הגל על פי בכתין הוא מונולוגי בעיקרו ונוגד את האופי הפתוח, הבלתי פתיר של, הבלתי פתיר עקרונית של הדיאלוג בין אני לאחר, ואת קיום הביניים, הקיום על הסף, שהם מהותו של השיח האנושי. זהו הקיום ששירת עמיחי מתארת אותו כחיים על המקף. המרת דיכוטומיה במתח דיאלוגי והרפייתו באמצעות פתיחות למצבי ביניים או לזרימה דו-כיוונית בין הפכים, הבחינה לדעתי את שירת עמיחי משירת דור המדינה בכלל ושירתו של זך במיוחד כבר בשנות ה-50 המוקדמות, בשנים של חבורת לקראת שהוציאה את ספרו הראשון, ואחר כך עוד יותר בשנים של נגד, של אנטי, כן? דור המודרנה של אלתרמן ושלונסקי. לקראת אבל הוציאה את ספרו הראשון, עכשיו ובימים האחרים, ספר שסדרת הרצאות זו קרויה על שמו. כבר בשירה המוקדמת הזאת, שכונסה לימים בקובץ שירים 1948-1962, יש לדיאלוגיות היבט מגדרי, מהפכני לזמנו ואפילו לזמנים. אולי יותר מכל שיר מוקדם אחר של עמיחי, והיא תהילתך מתוך במרחק שתי תקוות, 1958,
נקרא ונלמד כדוגמה להיפוך מכניסטי כמעט בין קודש לחול. לפיו אצל עמיחי החולין מקודש והקדוש מחולב, וזהו זה. זהו היפוך שביקורת עמיחי לאורך השנים ראתה בו מהלך מרכזי בשירתו. דני, אם אתה מוכן להעלות את במרחק שתי תקוות, את והייתי ידעתך מתוך במרחק שתי תקוות. וזה שיר מאוד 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 מורכב, אני יכולה לדבר עליו שעות, אבל אני אתרכז בשני בתים ובאיזה שהם קישורים ביניהם. ועמיחי בדרך כלל לא נותן לנו, הוא לא אליוט, הוא לא אוהב קושי, אבל כאן הוא אומר לנו, והיא תהילתך מתוך פיוט לימים הנוראים, הוא לא אומר לנו איזה פיוט, וזה לא פיוט הכי ידוע בעולם, אוקיי? אז בכל זאת צריך לעשות כאן עבודה, והעבודה היא הכרחית. והיא תהילתך, בשתיקתי הגדולה ובצעקתי הקטנה, אני חורש. כלעיים. הייתי במים והייתי באש, הייתי בירושלים וברומא, אולי אהיה במכה. אך הפעם אלוהים מתחבא, ואדם צועק, אייקה, והיא תהילתך. אלוהים שוכב על גבו מתחת לתבן. תמיד עסוק בתיקון, תמיד משהו מתקלקל. רציתי לראותו כולו. אך אני רואה רק את סוליות נעליו, ואני בוכה, והיא תהילתו. אתה מוכן להמשיך, דני, החלק השני של השיר? אפילו העצים הלכו לבחור להם מלך. אלף פעמים התחלתי את חיי מכאן ואילך. בקצה הרחוב עומד אחד ומונה. את זה ואת זה ואת זה ואת זה, והיא תהילתך. אולי כמו פסל עתיק שאין בו זרועות, גם חיינו יפים יותר, בלי מעשים וגבורות. פרקי ממני את שריון גופייתי המצהיבה, נלחמתי בכל האבירים עד החשמל קבע, והיא תהילתי. תנוח דעתך, דעתך רצה עימי בכל הדרך, ועכשיו היא עייפה ואין בה עוד ערך. אני רואה אותך, מוציאה דבר מן המקרר, מוארת מתוכו באור שמעולם אחר, והיא תהילתי, והיא תהילתו, והיא תהילתך. מצמרר אותי כל פעם מחדש. טוב, תודה דני. בעצם, אתה יודע מה? בעצם תשאיר את זה. בעצם תשאיר את זה כי אני אדבר, על השיר הזה אני כן אדבר. אוקיי. בגלל ההעזה האיקונוקלסטית של הלשון הפיגורטיבית בשיר, הרושם הראשוני הוא באמת של החלפת מקומות בין קודש לחול. המטאפוריקה בשיר היא אכן מהפכנית, בחיבור שהיא מחברת בין שדות סמנטיים רחוקים, שנתפסים בתרבות גם כלא שווי ערך. כך למשל, בבית השני, אלוהים העוסק בתיקון עולם, ממופה מיפוי מטאפורי על מוסכניק שמתקן מכונית שמתקלקלת תמיד. אבל אם הייתם שואלים את עמיחי, המוסכניק חשוב לא פחות. במקום העיקרון האמוני שאין אדם יכול לראות את האלוהים פנים אל פנים, באה המטאפורה של אלוהים כמוסכניק ששוכב על גבו מתחת למכונית הטבל, מכונית שהיא, באנגלית קוראים לזה lemon, כן, שהיא מתקלקלת כל הזמן, ומסבירה, כן, המטאפורה כביכול מסבירה, למה הדובר יכול לראות רק את צוריות מעליו, כי הוא שוכב מתחת לאות. אך תגובתו של הדובר, ואני בוכה, אינה מתיישבת עם ההנמחה המחלנת של האל, ומזכירה לנו שזוהי מטאפורה, וחלק חשוב ממטאפורה תמיד הוא השארית, השוני, שאינו נמחק, ההבדל הדיאלוגי שאינו מגושר בין התחומים. מן הכיוון השני, הקדשת החולין בבית האחרון, ואם אתה יכול לעבור עכשיו לבית האחרון, מתמצא גם היא במיפוי מטאפורי נועז, הפעם של האור במקרר על אור שבעת הימים חלילה, או רחמנה ליצלן על האור הגנוז של הבריאה האלוהית.
אני רואה אותך מוציאה דבר מן המקרר, מוארת מתוכו באור שמעולם אחר. החבור הקורא של עמיחי בישראל של שלהי תקופת הצנע, בסוף שנות ה-50, המקרר החשמלי היה מצרך מודרני חדש, מחיי נפשות ממש, לא היה צריך כבר לרוץ אחרי המוכר קרח ולסחוב את זה לאייס קאסל. המקרר החשמלי אולי יש בו באמת מאור לא הגלות אלא המדינה. בנוסף, דווקא המילה הצדדית ביותר כאן, דבר, מוציאה דבר מן המקרר, ברב המשמעות שלה מבליטה את הגישור של לשון מאפשרת, ותמיד אצל עמיחי זו הלשון שמאפשרת את הדיאלוגיות, את הגישור שאיננו מחיקה של הבדלים, את הגישור שהלשון מאפשרת בין תחומים רחוקים ושוני ערך, חפץ, כן, דבר כחפץ, דבר כדיבור, ואפילו דבר כחזון נבואי, ואתם זוכרים את השיר של ביאליק, דבר, כל שלושת המשמעויות האלה הן מגויסות שם ומופעלות. אך שוב, זהו גישור שאינו מוחק אפילו לרגע את ההבדלים בין התחומים, אולי דווקא מדגיש אותם. מדגיש את העובדה שהדבר הזה שהאישה מוציאה מהמקרר איננו דיבור, ועוד פחות מזה דבר אדוני או חזון נבואי. ובכל זאת, יש משהו נשגב במובן של the sublime, כן? בעצם קיומו ונגישותו של המזון הלא רוחני הזה, ובעובדה שהדובר רואה, מכל המשמעויות של ראייה בתנ״ך, שזה גם בוחר, כן? אלוהים יראה לו עשה לעולם. את האישה אליה השיר כולו מופנה, והוא רואה אותה ברגע הערה, שהוא פרודי ורציני כאחד. זאת ועוד, שני האימאז'ים האיקונוקלסטיים האלה, פחות או יותר בהתחלת השיר ובסופו, משולבים בשיר בקולאז' אינטרטקסטואלי מורכב, שאינו מאפשר היפוך סימטרי פשוט בין קודש וחול. אני לא יכולה לדבר עכשיו על כל הדברים, אבל אתם, כל אחד יכול לראות, כן, הסיפור בריאת העולם ואדם מתחבא בפני אלוהים ועד הרמיזה לנוכח פסל אפולו וכמובן לרילקה ובאמצע הסלקציה ומשל יותם, הסלקציה בשואה, כלומר זה פשוט מדהים מה שהוא עושה כאן במין פסטיש, כן, של קולאז' מודרניסטי שבונה על המסורת השיבוצית בהיסטוריה של הפרשנות השירית, הפיוטית של המקרא, של הקדושה. אני אתרכז רק בדבר אחד, כי לדעתי הוא בעצם מרכזי והוא שוב עניין לשוני. כותרת השיר, שעמיחי מזהה את מקורה, דבר לא רגיל כמו שאמרתי, במוטו, לקוחה מתוך פיוט קדום לימים הנוראים בשם ואבית התהילה, שבו אלוהים מתעקש לשמוע את תהילתו מפי בני אנוש, אף על פי שהוא יכול לזכות לשבחים אינסוף מפי מלאכי אראלים. בפיוט המשפט והיא תהילתך משמעו וזו תהילתך. והוא משמש כפזמון חוזר, הבא בכל בית כסיכום אנפורי, אחרי פירוט גדולתו של אלוהים בשמיים ובארץ. שירו של עמיחי מפתח מדרש פרודי, לא על מילת המפתח בפיוט, תהילה. שהוא בפירוש יכול היה לעשות את זה, והוא עושה את זה בשירים אחרים. תהילה, תופלה, כל מיני דברים כאלה. אלא דווקא על המונח האינדקסיקלי והיא, הצדתי, הצדדי יותר לכאורה, התרכזות בצדדי שהיא אופיינית לפואטיקה של דור המדינה. במובן מסוים, כמו המילה דבר, כן, שראינו קודם, במובן מסוים משמעות השיר כולו מרוכזת במתח הדיאלוגי הבלתי פתיר בין העברית של המשנה והפיוט, שבה כאמור והיא משמש כדי איקסיס, כאצבוע וזו תהילתך, וזה בנקבה מכיוון שתהילה הוא שם עצם בנקבה, לבין המשמעות המקובלת יותר של והיא
ככינוי גוף לאישה בגוף שלישי נקבה יחיד. כאן לדעתי אנו מוצאים את אחד מהגילויים הראשונים של פואטיקת המגדר של עמיחי, המובילה מ"והיא" במובן של וזו תהילתך לשורות הסיום של השיר, שהן כביכול סתם תרגיל בהטייה דקדוקית, אבל אצל עמיחי דקדוק זה לא סתם, דקדוק זה תמיד מקור אינסופי למדיטציה ולמשמעות עמוקה. והיא תהילתי, והיא תהילתו, והיא תהילתך. אך בתוך כך הופכת האישה להתגלמות התהילה, לא רק עבור הדובר, והיא תהילתי, אלא אפילו עבור האל שכבר לא מאמינים בו. באופן פרדוקסלי, רק עכשיו שוב ניתן לפנות אליו, לא רק בגוף שלישי, והיא תהילתו, אלא מתוך קרבה מחודשת בגוף שני, והיא תהילתך השורה האחרונה. שהרי ממש לפני המשחק הסמנטי במגדר דקדוקי, בחלקי דיבור ובהטיות של כינויי שייכות בשורות המסיימות את השיר, מופיעה סצנת ההתגלות הסריו-קומית, המפורסמת שהתעכבתי עליה קודם, בצמד השורות החוזרות. ודניאל בויארין, למשל, בחקר התלמוד שלו, הראה את החשיבות של הגישה הסריו-קומית דווקא בהקשר של הקדושה. אני אומר את השירות האלה שוב, אני רואה אותך מוציאה דבר מן המקרר, מוארת מתוכו באור שמעולם אחר. הסצנה הזאת הפכה במשך השנים לדוגמה מרכזית למה שאני קוראת הפמיניזם הפוסט-תיאולוגי שעמיחי פיתח לאורך שירתו. במחקריה המקיפים על שירת עמיחי, אתה יכול להוריד תודה, דני. במחקריה המקיפים על שירת עמיחי, סדרה דקובן אזרחי, שהיא בציח שלי בכל הנושא הזה, ואולי משולש גדעון סדרה חנה, יוצאת גם היא נגד התפיסה המקובלת בביקורת, ומראה שהטיעון ששירת עמיחי מחלנת את הקדוש ומקדשת את החולין, משמר את הדיכוטומיות. הוא פשוט הופך את היוצרות. לסדרה יש ספר חדש שיוצא בעוד חודשיים, חבל על הזמן, הוא פשוט יהפוך עולמות. זה נקרא Figuring Jerusalem. אז בספר הקודם שלה שיצא עכשיו בארץ, שלושה פייטנים, סדרה כותבת. גם עם שני, וזה ציטוט, גם עם שני הצדדים נתפסים כאלטרנטיבות אקסקלוסיביות, גם אם על פני השטח הם מדירים זה את זה, הם בעצם חושפים פיצול פנימי של האני, ומתחברים רק לצורך החירות הפואטית של יוצרם, ושניהם חייבים בעצם דין וחשבון תמידי זה לזה. דין וחשבון תמידי זה לזה. אפילו בשיר הנודע, אל מלא רחמים, אין לראות לדעתה של דקובן אזרחי, פשוט היפוך ושלילה של לשון התפילה, נוכח מציאות אנושית שאין בה זכר לרחמי האל, אלא מחויבות לדיאלוגיות שאינה דיאלקטית, וזה ציטוט. אני מוסיפה ואומרת שאכן דיאלוגיות כזו היא המאפשרת בשירת עמיחי ביקורת, במובן הפילוסופי של קריטיק, כלומר פרשנות לשונית, ומושגית ספקנית, המערערת על הדוגמות של סמכות מוסדית. ואם יש מסגרת המאחדת מתודולוגית את שירת עמיחי, זאת ביקורת במובן הזה. אל מלא רחמים, בבקשה, דני. אל מלא רחמים, אל מלא רחמים, אל מלא האל מלא רחמים, היו הרחמים בעולם ולא רק בו. אני, שכתבתי פרחים בהר והסתכלתי אל כל העמקים, אני שהבאתי גוויות מן הגבעות, יודע לספר שהעולם ריק מרחמים. הביתה.
אני שהייתי מלך המלח ליד הים, שעמדתי בלי החלטה ליד חלוני, שספרתי צעדי מלאכים, שליבי הרים משקלות כאב בתחרויות הנוראות. אני שמשתמש רק בחלק קטן מן המילים שבמילה. אני שמוכרח לפתור חידות בעל כורחי, יודע, כי אלמלא האל מלא רחמים, היו הרחמים בעולם, ולא רק. תודה. תשאיר את השיר, אולי את ההתחלה, אני לא יודעת. יש אפשרות לשים את כולו בבת אחת, או שזה קשה? לא, אוקיי. בסדר, אתה תראה על מה אני מדברת. תחושת ההלם שפתיחת השיר ודאי יצרה בקורא, כשפורסם לפני כ-63 שנים, בספרו השני של עמיחי במרחק שתי תקוות. ושאני חובה עדיין מחדש בכל פעם שאני קוראת או מלמדת אותו. מקורה דווקא בעובדה שאין כאן פשוט שלילה של קיום אלוהים, או של הטקסט של התפילה, אלא התמודדות דיאלוגית איתם ועם המסורת האינטרטקסטואלית היהודית, תוך שימוש בסוגות ובאסטרטגיות רטוריות של המסורת עצמה. במהלך פייטני מובהק, שהוא גם מהלך אהוב על המשוררים המטאפיזיים שהיו מודל למודרניזם הגבוה, ולכן לשירת דור המדינה, עמיחי פותח באקזמפלום, ציטטה מטקסט מקודש שמשמש נקודת מוצא למדיטציה שבסיסה לשוני, והמפתח מעין אנטיממה, אנטיממה זה פשוט מושג טכני, טיעון פסאודולוגי שנו, המעלה שאלות בפני הנחת המוצא, אך עושה זאת באמצעים פיגורטיביים. הפרנומסיה, לשון נופל הלשון ברטוריקה של פייטני ספרד, מחברת חיבור מצלולי מקסימלי בין אל מלא לבין הקשר הלוגי הניגודי המוכר מהלוגיקה של התלמוד, אל מלא, שמשמעו אילו מצב העניינים X לא היה קיים. כך גם לוגית וגם מצלולית, הדובר של עמיחי יכול להוכיח, כן? שהעולם ריק מרחמים. אך ההוכחה מתבססת על החייאה של הפיגורטיביות, ולכן באופן פרדוקסלי גם של גם הקונקרטיות של המילה מלא במטאפורה המטה מלא רחמים. מה זאת אומרת שאנחנו אומרים על מישהו שהוא מלא רחמים? הרחמים הם מצרך, קומודיטי מוגבל, ואלוהים ממלא את עצמו בכל הרחמים שבנמצא, כך שלא נשאר כלום לעולם. המחאה של הדובר נגד הדוקטרינה של צידוק הדין ביהדות, מתאפשרת עם כך על ידי פירוק הקלישאות שמערכות של דת וממשל משתמשות בהן כדי להכתיב ציות, למצב עניינים שנוגד את אינטרס הקיום האנושי הבסיסי ביותר. פירוק זה מחיה את המטאפורות המתות, ובתוך כך מאפשר הזרה, פרצפטיביליות חדשה, שמתוכה אפשר גם, מתאפשר גם מה שהחוקר מאיר עמור קורא לו סירוב אזרחי. מהלשון לסירוב. מרדכי גלדמן, שאיבדנו אותו רק לפני שבוע בערך, משורר ופסיכולוג, כותב ב-1998 על השיר הזה, ואני מצטטת. דומה כי שלוש השורות הראשונות של השיר הזה היו בשנים האחרונות, אני לא בארץ, אז אני לא יודעת אם זה עדיין כך, אבל אני חוששת שכן, לשורות המצוטטות ביותר מתוך השירה העברית. הן מצוטטות תמיד על ידי אנשים שיקיריהם נהרגו בפעולות צבאיות או בהקשר לאומי אחר כמו פיגוע, והן מבטאות את מר לבבן ואת מחאתן. והוא כותב כאן מחאתן, כן? למרות שהוא, שם עצם הוא בזכר, על מה שנראה כאכזריותו של האל אשר גזר עליהן את הפרידה מיקיריהן. השקולים משתמשים בשורות הללו כמין וריאציה מחאתית
על התפילה. שימו לב, וריאציה על התפילה, לא תחייה של התפילה. הנאמרת על ידי החזן נוכח הקבר הפתוח. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, וזה חלק ממאמר גדול שיצא ב-2000 על השיר הזה. כמו בשירת ימי הביניים, ובעיקר, וזה כבר בלי הציטוט, כן? בשירתו של שמואל הנגיד, המשורר שהיווה מודל פואטי עבור עמיחי, המדיטציה על הטקסט של התפילה מקבלת פיתוח נרטיבי שמספק גיבוי אישי למטען ההגותי. בהמשך השיר, חוויותיו של הדובר כמי שהביא גביעות מן הגבעות, מהוות עדות המאששת את ההוכחה הלשונית השנונה, המשחקית כביכול של הפתיחה. אבל, וכאן אני חושבת הולכת בכיוון שהקריאות המקובלות של השיר לא הולכות בו. חשוב לציין שגם מהדובר עצמו לא נחסך שבט הסרקזם של המשורר. ואני עושה כאן הבחנה שלא מבחינים בה מספיק לגבי עמיחי. המשורר משתמש כאן, כמו שמוצאים לעתים קרובות אצל עמיחי, ברטוריקה כמו אוטוביוגרפית, כבסיס, אבל זהו בסיס לביקורת של הסובייקט הלאומי. על אף ההתנסות הנוראה שלו במלחמה, אני שהבאתי גביעות מן הגבעות, הוא, הדובר, ממשיך להשתתף במשחקי הגבריות הנורמטיבית, כשגם סבל רגשי, קרוב לוודאי פוסט טראומה של חייל קרבי, מתואר כספורט תחרותי של יהדות שרירים. אני שליבי הרים משקלות כאב בתחרויות הנוראות, וכל הבית הזה כולו הוא מאוד מאוד פרודי וסטירי. במקום שינסה לשנות את מצב העניינים בעולם, וספציפית למחות נגד השימוש בדוקטרינה הרבנית של צידוק הדין, כדי לקדש את מלחמות ישראל, הדובר מצטייר כדמות גורטסקית של מלך המלח ליד הים, כן? זה כמו דון קישוט בשיר הקודם, בוהי תהילתך, כן? שנלחם בתחנות הרוח כל היום, עד החשמל קבע. זה מין אנטי גיבור שעומד בלי החלטה ליד החלון, רואה את העוול בין קוצים, הוא אומר בשיר משלושה או ארבעה בחדר, ולא עושה דבר. המעבר מידיעה לפעולה מתקיים רק באקט הלשוני שהוא השיר עצמו. הוא ממוקם בריחוק האירוני בין עמדת השיר ועמדת הדובר. ריחוק שבגלל הרטוריקה האוטוביוגרפית של עמיחי אנו נוטים להעלים עין ממנו. אפשר להוריד את השיר? אך לשון השירה והלשון שבשירה הן הן העושות דבר בשירת עמיחי. לשון פיגורטיבית ואינטרטקסטואליות, ציטוט, רמיזה, פרודיה, מדרש, מערכות דיאלוגיות במובהק שעמיחי משתמש בהן כדי לקעקע את הדיכוטומיות שהן לחם חוקה של אידיאולוגיה מוסדית של דת או מדינה, אידיאולוגיה הזקוקה להפרדות בין אני לאחר, כדי לבסס את ההגמוניה שלה. בין כשר וטרף, אלוהים ואדם, יהודי וערבי, גבר ואישה. גם מטאפוריקה וגם אינטרטקסטואליות הן מערכות דו-כיווניות פתוחות, שאף אחד מהשדות שהן מפגישות אינו נמחק או נפלא או נבלע באחר במהלך המיפוי המטאפורי או האינטרטקסטואלי. כך ש... הטקסט של המקרא או של הפיוט לא נבלע בתוך הטקסט של עמיחי, ולהפך, אבל כל אחד מהם מאוייך על ידי רעב. הם לא נשארים כמו שהיו קודם. והדיאלוגיות הזאת נמשכת, זה בעצם הרחבה של התיאוריה של מורתי זיווה בן פורת, של אינטרטקסטואליות, אבל אני רואה גם במטאפורה תהליך מאוד דומה. אך המיוחד בתפיסת העולם השירית של עמיחי הוא שהוא חושף את הדיאלוגיות והסירוב לדיכוטומיות שתמונים בשפה העברית עצמה.
ובעיקר במערכת המגדרית של הדקדוק העברי, וכאן אני נכנסת לחצי השני של דבריי שעוסק בעיקר במגדר. ערעור ביקורתי על הצורך המוכתב על ידי המסורת הדתית, הלאומית והפטריארכלית בכלל, להאמין זהות על סדרה של ניגודים בינאריים, מתמקד בשירת עמיחי יותר ויותר בביקורת, אבל ביקורת שירית, כן, לא מאמרים, על תפקידה של הלשון בפוליטיקת זהויות מהותנית. עברית היא סקס מניאקית, כתבה יונה וולך בשירה המפורסם. ועמיחי, אמנם באפקט וטון שונים לחלוטין, מבקר לאורך שירתו את הזיהוי הממילאי בין מין, מגדר ומיניות, ואת הדיכוטומיה החדה בין זכר לנקבה, שלכאורה אין מנוס ממנה בעברית, כיוון שכל עצם ממוגדר ואין סתמי, אין נוטר. כן? הפמיניזם של עמיחי, כפי שהראה מיקי גלוזמן, מתגלה בכל עוצמתו במדיטציה מתמשכת על השפה העברית. וכבר בשירים מתוך במרחק שתי תקוות, שבהם אני מתרכזת היום, מה קרה לי? איפה אני? הוא לא רק חושף את מגבלות הדואליזם המגדרי, אלא גם מגלה אופציה שלישית. היום היינו אומרים אופציה קווירית, שהעברית עשויה לספק בשירתו. קיימת אצלו העדפה ניכרת לשמות עצם שיכולים לשנות את מינם, למשל, שמש ורוח. קיימת העדפה ניכרת לשמות עצם שמורפולוגית מבחינת הסיומות שלהם, נראים כנקבה אבל הם בזכר, למשל לילה לילות, נפגוש את זה בסוף ההרצאה, או שנראים כזכר אבל הם בנקבה, למשל בהרבה מאוד צורות ריבוי של שמות בעלי חיים וצמחים, תאנים, יונים וכו'. זה נראה זכר אבל זה נקבה. או לשמות עצם שיכולים לשנות את מינם ואת משמעותם בריבוי זוגי, רגל, רגליים, אבל רגלים, אוקיי? והוא מאוד מאוד אוהב את הזוגי, אתם לא יודעים, זה לא מפתיע. כל היוצאים מן הכלל האלה נתפסים בשירת עמיחי כמפלט מנוקשות הקיבוע של זהות מגדרית, וכמטונימיה לאלטרנטיבה דיאלוגית ולא בינארית. ואכן כבר בשירה המוקדמת, הוא משתמש בצורות הנדירות האלה שהדקדוק העברי דוחק לשוליים כיוצאים מן הכלל, דווקא משום שבהם מתאפשרת לו האנשה מועצמת. כלומר, אם הוא משתמש בצורה הנדירה, למשל רוח ושמש בזכר, כי בדרך כלל זה נקבה, הוא יכול בתוך כך להוקיע אלימות גברית, מינית או מלחמתית. למשל בשירי, אין לנו מצגת של זה, בשירי קיץ או סופו מתוך שירים 1948-1962, הדובר מזהיר את הנמענת, כי הרוח את הכל אונס. וכאן זה רוח ווינד, לא רוח ספירט, אבל אולי גם זה. ואילו בשיר, אני רוצה למות על מיטתי, מתוך במרחק שתי תקוות, כשהדובר מפרק את נס שמש בגבעון דום של מלחמות יהושע, השמש חייבת להיות בזכר, כי היא חייל שמציית לפקודה בלתי חוקית בעליל ומאפשר את הטבח. וכל השיר כולו בנוי על האנלוגיה בין צהל לבין צבא יהושע, והוא כותב את זה בשנות ה-50. על ידי שינוי מינימלי בסדר המילים, עמיחי הופך את הציווי התנכי דום, כן? שמש בגבעון דום, במשמעות של עצור, לפקודה צהלית לחייל לעמוד דום. ועכשיו זה רק בית אחד מתוך אני רוצה למות על מיטתי, שוב שיר שאפשר לדבר עליו ולכתוב עליו תילי תילים. שמש דום בגבעון. הוא מוכן לעמוד נצח בשביל להאיר לאורכי קרב ורצח. אני רק מבליטה את שתי השורות האלה, שתי השורות האחרונות הן עניין אחר שגם עליו אפשר לדבר. תודה דני. עמיחי אינו מסתפק בשימוש במגדר חריג בשיריו,
אלא מפתח סדרה של שירים מטה-לשוניים, שבהם מין ומספר דקדוקי הם חלק מהתמטיקה, ממה שהשיר בעצם מדבר עליו. אז כמובן הביקורת אומרת, הוא היה מורה לדקדוק. השיר המפורסם, דרך שתי נקודות עובר הקו ישר לך, מתוך במרחק שתי תקוות, משתמש בתיאורמה גיאומטרית, כנקודת מוצא לביקורת על הנדסת המישור, כאימאז' מנחה לרב הממדיות והבלגניות, כן? החבל שעליו דיבר גדעון, של הקיום האנושי הבין סובייקטיבי. החיים זה לא סרגל, אומרת דודה גדולה שלי. השיר מפתח מדיטציה על נזילות הגבולות בין אני לאחר, זכר ונקבה, יחיד ורבי. זהו שיר מורכב מאוד שבגלל הפופולריות שלו כלהיט בביצוע של שלמה ארצי, כבר קשה לשים לב לפרטים שלו, אבל אני אסתפק בקריאת הקריאה, גם במובן של לקרוא בקול רם, לא לעשות אינטרפרטציה, של הבית הרביעי, אז דני בבקשה. לפעמים השמש זכר, לפעמים נקבה. לפעמים אנחנו שניים, לפעמים יותר מרבבה. לפעמים אינני יודע מי יחזיק אותנו ביד, אבל דרך שתי נקודות עובר הקו ישר אחד. תודה דני, אפשר להוריד. היכולת הנדירה ולכן היקרה כל כך של העברית להגמיש מגדר, בדקדוק ומעבר לו, היא מתנה שעמיחי ממשיך להיאחז בה בכל מעודו, כפי שהדובר בשירו חתונה מאוחרת נאחז במקף בין תאריך הלידה לתאריך המוות כקרש הצלה שהוא חי עליו. גמישות דיאלוגית זו היא עבורה אחד ההיבטים החיוביים, כמעט הייתי אומרת האוטופיים היחידים בפרגמנטציה של הסובייקט המודרני. על האני מופעל לחץ עצור, כמו שראינו בשיר הזה, לייצג אנחנו קולקטיבי לאומי יותר מרבבה. כשהאנחנו האותנטי שלו הוא מקסימום שניים, צורת הריבוי הזוגי שכמו שאמרתי שירת עמיחי כל כך אוהבת. בספרו האחרון, פתוח סגור פתוח, הריבוי הזוגי הופך להיות מרכיב דומיני של האני עצמו, מעין תיבת נוח אישית, המצילה את הדובר ממערכות ההפרדה המגדרית. ואני שניים שניים זכר ונקבה. לאורך כל שירתו, אך בצורה מועצמת בשירי פתוח סגור פתוח, החשיבה המטה לשונית של עמיחי מעמידה את הדואליזם בין זכר לנקבה רק כדי לערער עליו. העברית קושרת בין זיכרון, זכר וזכר, בעוד שכחה היא נקבה, הוא אומר לנו באחד השירים. אך הביולוגיה מזכירה לנו, ציטוט, כי אין זכר לזכר. לכן הפתרון הוא, אבל אני מצטטת, לא זכר ולא נקבה, לא זכר ולא שכחה. הרחמים הם מושג מפתח בשירת עמיחי, כפי שראינו. החל באל מלא רחמים ובכל חומרת הרחמים של השירה המוקדמת, וחלה בשיר שאין לי מצגת שלו, אבל אני אדבר עליו בקצרה, כשעמות אני רוצה שרק נשים יטפלו בי בחברה קדישה. זה מתוך חטיבה שנקראת בחיי בחיי, בפתוח סגור פתוח. כאן עמיחי מפתח מדרש אטימולוגי על רחמים כשם עצם ברבים, כי זה באמת נראה ברבים, כן? שהוא אמנם בזכר, אבל שאין נשים ממנו. האישה שהדובר היה רוצה, היה חולם, שתכין את גופתו לקבורה בחבר קדישה, ועכשיו זה ציטטה מהשיר, תשיר תפילת אל מלא רחמים, בכל מתוק תשיר, אל מלא רחם, להזכיר לאל שרחמים יוצאים מרחם. לסיום, ברוח הסירוב הדיאלוגי לסגירת משמעויות, שגם פתחתי בו עם השיר שלא דיברתי עליו, אני רוצה לקרוא את השיר האהוב עליי ביותר, מתוך פתוח סגור פתוח, ספר שחנה בלוך ז"ל ואני תרגמנו לאנגלית, שבו עמיחי מפתח את מה שהוא קורא לו לשון אהבה. לשון אהבה היא אלטרנטיבה
לשיח ההפרדות הדיכוטומיות. ולשון, לשון האהבה היא לשון קווירית במהותה. והיא מפתחת התנגדות לדיכוטומיות ולהפרדות שהן היהדות והן מדינת הלאום אמונים עליו. לשיח הזה של ההפרדות. אני אשאיר את זה פתוח בלי לספק פירוש לשם שינוי, אבל אני מאוד מאוד אשמח אם נוכל לשוחח עליו, אם נשאר לנו קצת זמן, וגם אולי על המרובה הפותח, ואולי תעלה את לשון אהבה, בבקשה דני, ואני אקרא אותו. וזה ממש שיר מתהפך לפי, אמרתי שלא אגיד מילה, אוקיי, אבל אני אקרא בצורה מגמתית את הסיום, אוקיי. זה מתוך חטיבה שלמה, השיר הפותח את החטיבה בפתוח סגור פתוח, שנקראת לשון אהבה בתה על שקדים כלואים. לילה, הדבר הנשי ביותר, הוא בלשון זכר, אבל הוא גם שם אישה. יום הוא זכר ויממה נקבה, זכר זכר בנקבה, וכמיהת אישה באיש. כלומר שנינו, כלומר אנחנו. ומדוע האלוהים הוא בלשון רבים? כי הוא יושבים בצל סוכת כפנים, זה נמחק, באקו, הוא משחק קלפים ומשחקים. ואנחנו ישבנו בשולחן קרוב, והחזקתי את ידך והחזקת את ידי במקום קלפים. וגם אנחנו היינו זכר ונקבה ורבים ויחיד, ושתינו תה על שקדים כלואים, שני טעמים שלא ידעו זה את זה, והיו לאחד בפינו. ומעל הדלת של בית הקפה, ליד השמיים, היה כתוב, לא אחראים לחפצים נשכחים ולדברים שעבדו. תודה רבה. תודה רבה, חנה. פשוט, וואו, המון תודות. ויש המון המון לדבר ולשאול בעקבות הדברים האלה. ואני דווקא ברשותך אולי אחרוג מן השיר החותם שנשאר איתו דווקא כל כך יפה כשהוא לא מפוענח ואחרי ששמענו אותך הוא מתפענח, את נתת לנו את המפתח המוזיקלי כדי להבין אותו, איך היו שניים לאחד בפה, תרתי משמע, כל המובנים של הפה. ואני כן רוצה לחזור לעניין של המגדר ולקשר אותו אל הסדרה. התפיסה שאת מציגה כאן של החדשנות המגדרית של עמיחי, למעשה מעמידה אותו כחריג במובן הטוב ביותר, לנוכח רוב היוצרים בדור שהסדרה מוקדשת לו. המגדר שלוב בדיאלוגיות שאיתה פתחת, ואני חושב בעיקר על הניגוד שמשתמע מתוך הדברים שלך בין היצירה של עמיחי, בעיקר אני חושב לבין היצירה של זך. כי זך, לפחות כפי שאנחנו רגילים לפרש אותו בדרך כלל, השיר המונולוגי, גם הבודד, כן, זה אף פעם אין שם, אם יש איזו חתירה לאיחוד, זה נשאר בגדר משאלת לב, ולרוב זה לא מתממש, ואצל עמיחי ישנה את חגיגת הזוגיות, ישנה את חגיגת השניים שהיו לאחד בפה. ואם במרובה של עמיחי ישנו הלב הזר, אז אצל זך ישנו השיר הזר, ורק לחשוב על הפערים בין לבין. האם, שוב, מתוך ההקשר שבו אנחנו קוראים את היוצרים הללו בסדרה, את מייחסת את הגישה המגדרית פורסת הדרך הזאת של עמיחי למהפכה המינית שמתרחשת בשנות ה-50, מגיעה לארץ נניח בשנות ה-60, והאם הדיאלוגיות שהוא מציג היא אולי איזה מענה לנאומים, נאומים, נאומים, נאומים שנשמעים כאן, כשהרטוריקה העיקרית במרחב שבו הוא יוצר היא נאום. כן, והוא, באמת יש לו אלרגיה לשירה שלו וגם לא אישית, הוא היה קורא לזה נאמת, כן, על משקל מחלות, כן, כמו צהבת,
ובאחד ממחזורי שירי האהבה היפים ביותר שלו, במחזור הסונטות אהבנו כאן, שרובו מתאר מלחמה, הסיום הפסאודו-אוטופי הוא וקיר הנאומים עכשיו נבקע. הדרך היחידה להגיע אל דיבור נקי, נקי מהניחוסים של הממסד, גם של הדת וגם של הלאום, היא על ידי פיצוץ או ביקוע הקיר של הנאמת. הקשר בין זה לבין מגדר הוא מאוד מאוד מורכב, אני חושבת. אני חושבת שהוא עובר בעצם דרך הרטוריקה של דיכוטומיות שלא היו מקובלות ביהדות, אבל שעכשיו צריך לנעום עליהן שוב ושוב, כן? בין חזק וחלש, כן? הגבר צריך פתאום להיות חזק. זה דבר שהוא, הגבר הנשי הוא האויב, כן? כמו שרבים כתבו. לא רק בציונות המוקדמת, אלא גם בישראל הבן גוריונית. ואני חושבת שהפתיחות לגוף, העובדה שמיכאי בשנים האלה כותב בצורה שהיא מהדהדת עד היום, ומה שלא של גוף לא ייזכר. זאת האנטיתזה לברבור, כן? ובאופן פרדוקסלי, דווקא מתוך כך, בא הצורך לנקות את הלשון, דבר שגם דליה רביקוביץ', אני חושבת בדיאלוג איתו לגביו, כן? לצאת מתוך מכבסת המילים. יש כאן קשרים מאוד מורכבים למגדר. הייתי שמחה אם אתה היית אומר לי יותר למה אתה מתכוון בזה. אני חושב מתוך הדברים שלך על האפשרות שעולה מתוך המחקר, מתוך הכתיבה שלך, אז זה שלמעשה עמיחי, אם כל זה שאנחנו תופסים אותו כמשורר כל כך ישראלי, כל כך, כמובן גם מתוך הביוגרפיה, כן, הוא בבריגדה, בצבא הבריטי, בפלמ"ח וכן הלאה, הוא פורע סדרים, דווקא בזה שהוא מזכיר לישראליות את היהדות, משהו ביצריות, הבשר ודמיות, ההתגברות אולי על או גם הדיכוטומיה וגם שבירת הדיכוטומיה, האפשרות השלישית, יש בה משהו שמאוד מנוגד לרוח הזמן, שפשוט מתוך עידן של בניית אומה, שמתבקשת בו מתבקש בו סוג של האחדה, שכמובן מדיר ודאי את הגוף הנשי, עמיחי פשוט מחיה עם האופציה היהודית בזמן ישראלי. זה נורא נורא נכון, וזה מסביר למה זה כל כך איים, למה הוא נחשב למשורר מסוכן מאוד, כן, צריך היה ללכת, כן, בין היתר, עמוס עוז היה בין אלה שהלכו, נדמה לי ב-62, לבן גוריון, להלשין עליו, כן, שהוא משורר מצוין, מסוכן עד מאוד, ומה שאני מנסה במחקר שלי לעשות, זה לשחזר מה היה מסוכן פה כל כך, הרי באמת, הנה, חייל, קרבי וכולי וכולי, הוא מסוכן מאוד מכיוון שהוא מראה את האותנטיות ואת ההדהוד ההיסטורי של ההתחברות לנשי ולגופני בגבריות העולה, בגברות העולה, כן? וזה מאוד מאוד זאת אחת הסיבות, כמובן. סיבה אחרת שקשורה לכך היא הדרך שבה הוא באמת עסוק בפירוק של ביקורת, בפירוק של רטוריקה מוסדית. ולא משנה מה המוסד, לא משנה אם זה מרקסיזם או יהדות אורתודוקסית, לא היהדות אלא הממסד הרבני.
וכאן האם אפשר עוד שאלה שתחבר אותנו לסדרה, ככה ביתר סט, וזה כמעט שלב השאלה הזהה, שכל מרצה ומרצה בסדרה נדרשים לה, אם את יכולה מתוך הקריאות שלך, גם בעמיחי ובכלל בשירת דור המדינה, והקריאות שלך באמת הובילו אותנו להבנה אחרת של הדור הזה בכלל, אם את יכולה לנסות לשים את האצבע, מה גורם למפץ הזה דווקא אז ודווקא במקום הזה? מה יש במים של ירושלים או באוויר של ירושלים בשנות ה-50, כאשר זך, עמיחי, רביקוביץ', משה דור ואחרים נמצאים כולם, רובם באוניברסיטה העברית, כולם בירושלים, מה קורה אז שפתאום ישנו כמעט מפץ בתרבות הישראלית הודות להם? זה שאלה לא הוגנת, אני מודה ומתוודה. כן, לא, זאת שאלה שבאמת אף פעם לא חשבתי עליה במונחים של ירושלים, עד שראיתי את הניסוח שלך בראשית בהרצאה הראשונה. אני מאוד מאוד לא אובייקטיבית בנושא הזה, כיוון שאני בהרבה מאוד מובנים תלמידה של בנימין אורשובסקי. הרשב, או היי בנימין, או היי בניומין, היה גורם מרכזי בלקראת, הוא זה שהבריח לתוך הלב של חבורת לקראת את המודרניזם האקספרימנטלי המדהים של שירת יידיש בניו יורק ובאירופה, והיה חבר, כמו שאנחנו גילינו, דבר שהוא הסתיר שנים ואחר כך הודה בו, בשנה לפני לקראת, בייסוד חבורה מודרניסטית ביידיש, בקיבוץ יגור, בשם יונג ישראל. ומסתבר שבכל השנים שהוא היה בלקראת, ואחר כך כשהוא לימד את כל החבר'ה האלה, כולל נתן זך ודליה רביקוביץ' שבאה עם האימא שלה, לימד באוניברסיטה העברית, הוא תרגם יחד איתם, יחד עם משה דור בעיקר, קלבנוב, כן, כולם ידעו יידיש, לא כולם, משה בן שאול לא ידע יידיש, ואהרון אלמוג וזל. אבל אני חושבת שהקשר בין מחקר ויצירה, בין מודרניזם אידי ומודרניזם עברי, כל אלה הם דברים שהם חלק מהמסורת, אנחנו תמיד היינו ספרות רב לשונית, והמשורר כחוקר הוא דמות מרכזית. נתן זך הוא חוקר, הוא עשה דוקטורט על אימג'יזם בסאסקס. והמחקר על המודרניזם השתלב במחקר, כמובן שפתאום היה בסדר להגיד מודרניזם אנגלו-אמריקאי, כי הם עד לפני כמה שנים היו האויב, אבל אסור להגיד מודרניזם ביידיש, חס וחלילה, או מודרניזם ערבי, כן, בהקשר של, למרות שהיה להם כנענות, כן, התנועה הדומוזית, כן, שעד היום אין, לא כותבים על הקשר בין הכנענות בספרות העברית והכנענות בספרות הערבית. פתיחת האוניברסיטה להיבטים השוואתיים על הספרות העברית, לקשר בין יצירה ומחקר. בנימין היה היחיד בחבורת לקראת שכבר היה לו ספר. ספר היה ביידיש, הוא נקרא שטויבן, אבקים, על אבק אדם, כן? שזה היה השם שבן גוריון נתן גם לניצולי שואה וגם לעולים מצפון אפריקה. כלומר, יש כאן היבטים חברתיים תת-קרקעיים, שהם חלק מהיסטוריוגרפיה מושתקת. תודה רבה. אני גם חושב אולי מצד אחד המרכזיות של ירושלים במחשבה, במה שרצו שתהיה ירושלים, ומצד שני הנידחות שלה. התנועה הקשה לירושלים, הבידוד שלה. הרכבת האיומה הזאת. הרכבת שהייתה שעות על גבי יש שעות. יש רכבת שסובבת וסובבת בלילות סביב ירושלים, של דליה רביקוביץ'. העובדה שמצד אחד זאת עיר בירה, ומצד שני זאת עיר ספר. העיר עם האוניברסיטה
היחידה בכל הארץ, ומצד שני, באמת איזה סוג של בידוד לעומת תל אביב, שבה יש משקל קל יותר לחיים, ואולי באמת, ולו הדמות של בנימין הרשב יכולה להסביר מהפכה שלמה, זאת אומרת, החיבור הזה שלו לכל המעגלים, גם למודרניזם האנגלו-סקסי, גם, כמו שציינת, למודרניזם היידי, מכל החיבורים האלה שהוא יצר, ואולי הוא היה סוג של גנרטור, ולכן כשאנחנו כל כך נצמדים לדמות של זך, לשאר הגלריה הזאת, זך פשוט אנחנו כל כך מבליטים אותו, כי הוא גם מנסח את המהפכה, הוא מתופף בתוף המהפכה וגם שר. אז פתאום אולי מתוך הדברים שלך אנחנו צריכים לחשוב על דמות נסתרת שהיא אולי הדמות היותר דומיננטית מאחורי כל המהפכה הזאת. או לפחות המיילדת, כן? המתווך. ומעניין שאת אומרת מיילדת. ברור. בנקבה ולא מיילדת. ברור, הנשיות כאן היא נורא נורא חשובה, הגלותיות וכו' וכו'. אבל תראו את האירוניה, כן, גדעון? הירושלמי האותנטי בחבורה הזאת, הוא דווקא לגמרי בשוליים של חבורת לקראת. יהודה עמיחי מפרסם בפרסומים של לקראת, אבל הוא לא מופיע, הוא לא ממש בא, הוא לא כותב מניפסטים, כן? הוא מאוד אמביוולנטי, הוא שולי. כן? והתל אביבים באים לירושלים, למה הם באים לירושלים? כן? הם נפגשים בעליית הגג של בנימין, ליצור את לקראת, ונפגשים בסמינרים על המודרניזם של בנימין הרשב, שזה המקום היחיד שמשלב באותה מקראה, שעדיין יש לי אותה, כי אחר כך זה היה סמיסדת, הוא עבר לתל אביב בהוצאת סטנסל, אתם לא יודעים כבר מה זה, מניפסטים של מודרניזם ביידיש מופיעים יחד עם המניפסטים של המודרניזם בעברית, כן, של הכל מאורי צבי ועד אפילו שלונסקי ואלתרמן, אבל יחד עם זה המודרניזם האירופי כולל הרוסי שהוא מאוד מאוד חשוב ומשפיע, אבל לא היה ידוע לקוראי העברית. וכמובן המודרניזם הגבוה, נתן זך התלבש על זה, וזה הפך להיות הדבר הכי איני, עוד הרבה לפני שנות המהפכה, כן, של אחרי 67. תודה רבה. אולי לנעמה ולדני יש גם מחשבות או שאלות בעקבות הדברים. אין לי לא שאלה, אני כן אציין סתם, מהחוויה שלי מההרצאות האלה, זה מעניין לראות עד כמה כל ההרצאות שהיו עד עכשיו, בעצם זה ניסיון להפוך את המבט שאנחנו חושבים על יוצר מסוים, מה בעצם אנחנו לא יודעים עליו. וזה, אם עד עכשיו התעסקנו במרחב, אז בהרצאה שלך הצגת את העניין הלשוני והמגדרים בצורה שהוא פשוט פותח את האופק הזה בצורה שהייתה מרתקת באמת בעיניי. יופי, תודה, תודה דני. אני חושבת שבאמת המפעל הזה של היסטוריוגרפיה ביקורתית, כן, לראות מה אנחנו רגילים לחשוב, מה אנחנו רגילים לראות, איך אנחנו רגילים לספר סיפור, ומה נמחק בתוך כך, זה נראה לי היום במיוחד מהלך ממש ממש חשוב, בעיקר לגבי הספרות של דור המדינה. חנה, הרבה הרבה תודות. תודה לכם, תודה, למדנו ונהננו, ואנחנו יוצאים עם הרבה הרבה חומר למחשבה ולקריאה מחודשת ביצירת עמיחי והדור כולו. תודה, תודה, תודה לכולכם.